טלאי צהוב, מאת נעמי מורגנשטרן. בשנת 1939, כשהייתי בת 4, פרצה מלחמה. חיילי גרמניה, המדינה השכנה לפולין, כבשו את פולין. אל העיירה שלנו הגיעו חיילים גרמנים במדים אפורים. מיד הם הטילו עוצר על העיירה. מהשעה 8 בערב, אסור היה לאיש לצאת מהבית. מי שנתפס כשהוא עובר ברחוב, נענש. ראיתי את אמא תופרת על המעילים שלה ושל אבא כוכבים מבד בצבע צהוב. אמא, מה את תופרת? שאלתי. זהו טלאי צהוב, שאנחנו צריכים לענוד על הבגדים בכל פעם שאנו יוצאים מהבית. ענתה אמא. כולם צריכים? רק היהודים, ענתה אמא. למה? כך ציוו החיילים הגרמנים על היהודים. אבל למה? כדי שיזהו שאנחנו יהודים, ענתה אמא בחוסר סבלנות. למה זה חשוב להם לדעת מי הוא יהודי? רציתי לדעת. אני לא יודעת. כך הם ציוו וכך אנחנו עושים, אמרה אמא ברוגז, והמשיכה לתפור את הטלאי על המעיל האפור של אבא. היבטתי באמא. שפתיה היו קפוצות, וידה תפרה במהירות ובעצבנות. אמא, להביא גם את המעיל שלי? שאלתי. לא, ילדים לא צריכים, ענתה אמא נבהלת, והמחט שבידה המשיכה לרוץ על פני הטלאי הצהוב והמעיל. בערב היו תלויים על הקולב שליד דלת הכניסה, המעיל השחור של אמא והמעיל האפור של אבא. על כל מעיל, מלפנים ומאחור, היה תפור טלאי צהוב.